גם השנה בכל המועד פסח מפעלי ים המלח המשיכו את המסורת. הפנינג ים במלח, חוויה ייחודית סוחפת לכל המשפחה והכל ללא תשלום. קודם כל זה מדהים והייתי ממליץ ככה בהזדמנות הזאת להרבה מפעלים נוספים כגון אלה במדינת ישראל לפתוח את השערים שלהם ולהראות את הפעילות שלהם. זה דבר שיכול להסביר הרבה דברים וללמד הרבה דברים. הסיור המבוקש ביותר מבין שלל האטרקציות שהציע הפנינג היה סיור מרתק ומעשיר במפעלי ים המלח. קודם כל אני ראיתי שזה מפעל מאוד מאוד גדול. זה היה מעניין שבאמת המלח זה לא הדבר העיקרי אלא כל הדברים האחרים, שהמלח הוא רק מיותר. אני רואה שבסך הכל משקיעים, וזה היה מעניין גם לראות את ההיסטוריה. קל להפוך את המפעל הזה למפעל גדול ויצרני. בנוסף, רבים נהנו משיחות עם שחקנים המגלמים דמויות היסטוריות. אני המתכל הראשון, חנכתי את המשק. מפעלי ים המלח תורמים גם לתיירות, תורמים לכלכלת העולם, תורמים לאקולוגיה הסביבתית. הילדים נהנו גם מסדנה לקישוט וצביעה של מלחיות, סדנה ליצירת כלי חמר מחומרי הסביבה ועוד. אנחנו מאוד, אבל מאוד נהנים פה. כך חשבנו על זה שחבל שלא הבאנו את כל המשפחה ויכולנו להעביר יום שלם במתחם הזה ובסביבה. קיר זכוכית ענק אפשר תצפית אל המפעלים בשילוב קירות מידע חווייתיים על הפעילות התעשייתית. כולה היסטורית, מאז ועידת אירופה לא התעלשתי.